מי יגיד לכם את הדבר הזה? מי יגיד שעם ישראל כל הגאולה שלו תלויה בדבר הזה? מי יגיד, מי יפתח את הפה שלו שעם ישראל בסכנה? עם ישראל, רבותיי יקרים, מסר מהצדיקים, רבותיי, נסתרים. באמונה אני אומר לכם, עם ישראל נמצא בסכנה. אם עד פורים, אתה נתאסתר, אם אנחנו רבותיי יקרים לא נזעק לבורא העולם בשערי ירושלים, מסרו את זה בלמד ו' צדיקים, אם לא נזעק בירושלים שרבונה של עולם, אנחנו רוצים את הגאולה ברחמים, תגאל את עם ישראל ברחמים, אם נצעק אליו הגאולה תבוא ברחמים, אליהו הנביא יבוא, יחזיר את כל עם ישראל בתשובה, ובזה הגאולה תהיה ברחמים, ושום מידת דין לא תפרע על עם ישראל. המסר הוא, זה עד תענית אסתר. בתענית אסתר, מי שיגיע, זה הצלת החיים שלו. רבותיי, כי בזה אתה חי. עם ישראל שיגיע לשערי ירושלים, אנחנו נפרסם מודעות בכל הארץ, בכל אתר ואתר. אם עם ישראל יגיע לשערי ירושלים, שימו לב, זה יכול להיות שעה מכל מקום, שעתיים מכל מקום, יהיו אוטובוסים, יהיו הסעות, אבל תגיעו לשערי ירושלים, אנחנו נפרסם בדיוק, במודעות, בפרסמות, בכל אמצעי התקשורת, שאיפה להגיע רבותיי יקרים, תענית אסתר, שעת מנחה, נצעק כולם, בורא עולם, ונצעק אל השם, וישמע את צעקתם. שימו לב, וגם אני שמעתי את צעקתם, זאת אומרת, ויצעק מרדכי, צעקה גדולה ומרה עד מאוד, על ידי הצעקה עם ישראל נגאלו.